זאת אני, סני, במבט נוסף אל תוך תיק העיצוב שלי. מה דעתך להיראות ממש כמו ארנבת? זה רעיון נהדר. קחי את הטאבלט כדי לראות מה תצטרכי. מברשת, מסרק, גומיות לשיער, מקלות אכילה, סיכות שיער, תרסיס שיער, שבלונת אוזני ארנב ותרסיס צבע ורוד. בואו נעשה את זה! קודם, הברישי או סרקי את השיער עד שלא יהיו קשרים. בעזרת מסרק, הפרידי את שיערך ממש במרכז עד לקצה הראש. הפרידי את שני החלקים וסרקי אותם. כעת, בעזרת הידיים שלך, קחי את הקבוצה הראשונה וקלעי צמה גבוהה בצד אחד. כעת, קשרי אותה בגומיה. ודאי שהיא יפה והדוקה. קלעי צמה נוספת. זכרי לקשור אותה חזק. עכשיו מגיע החלק המענה. קחי זוג מקלות אכילה בשביל אוזני הארנב. מקלות אכילה מפלסטיק הם הכי טובים בשביל זה, אבל גם מעץ יתאימו. הפרידי את אחת עצמות לשתי קבוצות והכניסי קצה אחד של מקל האכילה לבסיס. עכשיו, קחי קבוצה קטנה של שיער ולפפי אותה סביב מקל האכילה. תמשיכי ללפף את השיער שלך עד שקצה מקל האכילה מכוסה לגמרי. את יכולה להשתמש בסיכת שיער כדי לתפוס אותה. רססי את קבוצת השיער בתרסיס שיער כדי לייצב אותה. סרקי את קבוצת השיער לתת לה יותר נפח. אנחנו רוצות שהאוזניים האלה יהיו גדולות. כשהשיער שלך מנופח ומלא, קחי את הקבוצה הזו ולפפי אותה בחופשיות סביב מקל האכילה. קשרי את קצה השיער לקצה מקל האכילה בגומיה. המשיכי. קחי קבוצת שיער, רססי, סרקי אותה, לפפי אותה וקשרי אותה. זה מתחיל להיראות כמו אוזן ארנב. עכשיו חזרי על התהליך בצד השני. להכניס מקל אכילה, ללפף קבוצה קטנה של השיער שלך סביב הקצה, ועכשיו צריך לרסס. המשיכי לסרק אם יש צורך. ממש כמו באוזן הראשונה, לפפי אותה וקשרי אותה. זה נראה מדהים! זמן לצבוע בתוך האוזניים. תשתמשי בצלחת נייר בצורת שקד כשבלונה. עכשיו רססי קצת צבע ורוד לשיער. השבלונה תשאיר את הצבע במקום שתרצי. ודאי שאת צובעת הכל. תראי! אוזני ארנב מושלמים! עכשיו צבעי את הצד השני. את נראית מדהים! מוכנה לראות את התסרוקת שלך? כן! תסתכלי! וואו! תראו את האוזניים שלי! זה ממש מגניב! אני נראית כמו ארנבת! נכון מאוד! אני אוהבת את זה! זה בטוח נכנס לתיק העיצוב שלי! תמיד מעצבים, תמיד מחייכים!